החסידים קוראים קריה בצד ימין, שאחד מהבנים יקרא קריה בגיד עין האמס, יוציא את החובה לידי כולם. אחרי סטימאס הגוילר חוזרים לבית המדרש ויושבים על הספה לכמה דקות. אדינוי מנוסכם נגדיסו ביטיובי ניבה למוי
לוחי צומח ליבי, ויוגל כבו איתי, אף בסורי אשתוי לא בטח, כי לא ישר זו יגנח שלי שבועיל, וסיתי עם חסיד את חולי בו איץ שוחס, טוב נצח. תקין דזו צמיח את קדש. ganze Besprüche, die Kinder, die Huschen, die Rabunis, die Schwester, will ich beten, Michile, Kain, Taten, er soll sein, er gibt er beten für ein Zellum. רב דוד גוטליב שליטה. בשם החסידים בקיוס הקודש שרבי הקים ויוצר כולנו מבקשים ממחילה על זה שחסן ובכבודו שיהיה מלץ יושב שבקוילונים החסידים לבונים שכולנו הם בניו מבקשים מחילה על זה שחסן ובכבודו שיהיה מלץ יושב לכולנו מבית דמוילם אונם הרויף גן, בלמית הגית הרויף. יצא חלוצו, מנר אין פרוין גן נישת הרויף, מבלייב דוין שי. ורסן שגן גן מיקווה, בית מנוח המול נישת אומרים דמית. פרוין גן נישת הפרזייסים, Kinder in Eidiklach soll zukommen, beten, Michile. Die Kinder mit Eidiklach soll zukommen, beten, Michile. מבית המוילום עונה עם הרויסקיין. מבקשים מהציבור להתחיל לצאת החוצה, שהמיטה תוכל לצאת ממקום בדרך כובד.